אוקיי, אז בואו ניכנס ללייב ה-IP הזה שמופיע למטה. דוד, מתי הלייב נגמר? כי יש לייב של נועם כן, הלייב שלי... או, סוף סוף מישהו מכיר אותי. איפה הוא שם? פתאום זה אתה מהמחסך השני שלך, כותב את זה. אופס, גילו אותי שיט. הלייב שלי נגמר ב-5:10, משהו כזה. בדיוק ב-5:10. בערך, נו. בדיוק ב-5:10. 5:10. עזוב 5 בדיוק. 5:10 ו-20 שניות. אני מושך את זה, יש לי עוד טיפה זמן אחרי זה. לא, אין לך זמן. הזכרתי שאני מתגייס מחרתיים? זה מסיבת גיוס שלי. ככה יוטוברים עושים מסיבת גיוס. זה לייב ביוטיוב. בוא נעשה לייב, יאללה, אני הולך לייב, לא הולך לענות לכם אתם, זהו, ביי. בוא נעשה על זה לייב. טוב, זה טוען. דוד, חסר לך שאתה לא תבוא לבקר. אוי, הרווחתי נשק חדש. יש גיבווי למשחק? כן, כולכם קיבלתם מתנת המשחק הזה, יאללה, לכו תורידו. כזה, עזבו לתת לי את השמות שלכם בסיום, קחו מתנה. עזבו, בטרו על זה. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אור, עולה בבוקר. איזה מצב משחק זה לא ראיתי. תחרותי. איפה אתה? לא, אני מנסה לפתוח את זה עכשיו. setup file gameinfo.txt מה? תפקי. Check your game parameter or vconfig setting. הורגים אותי בשתי מכות, אבל... 3. שיט, הרגו אותי. אני הזכרתי שאני משחק בזה רק יומיים. חוג'י, אתה חושב. עושה את זה לייב ומשחק בזה יומיים. וואי, זה חזק. חושבים את זה חזק בלייב, תגיד ספינגר? לא. אתה אוהב לי, מה זה? לא, מה זה השאלה? מה זה הרעש הזה? פאטים פורטרס. מה ה-IP? ה-IP נמצא לכם בסרטון, איך אתם לא רואים את זה? מה זה הרעש הזה? למה זה כל כך? או. אוי, זהו? הם לקחו את התיק. לא שחקתי במצב משחק הזה, שחקתי בעיקר בזה שעם הפצצה שצריך להביא אותה למקום אחד. זה סוג של טיק, אתה צריך להעביר אותו פשוט. אוי, הנה נכנס עוד מישהו. רגע. טורטים פורטרס. ניקח את ה... אוי, יודע מה ניקח? אני אומר בוא נתקשר לנוץ, נבקש ממנו בואו לשחק... כן, יבואו לשחק איתנו. איתנו. בטח, הנה הוא כבר... תגידו, זה טים פורטרס, אתה אוהב טים פורטרס, אנחנו אוהבים אותך. תגיד, יש לך את הקונגו או משהו כזה, או קונגה? קונגה? שאפשר לרקוד. אז אתה לוחץ על עוד ג'י. על מה? על עוד ג'י. במקלט. זה עושה לך כל אחד את האפקטים שלו, כאילו. לא, אני יודע, אבל אין לי את הקונגה, צריך להשיג את זה עכשיו. אופה, הרגתי מישהו. כמעט מתתי. אוי, מה? היה לי לאגים. או, אני שונא סנייפר. כן, יש פה סנייפר. כמעט הרג אותי, השאיר אותי על שתי חיים. איפה הוא עכשיו? נו, כמה זמן עד שהוא מת? תרוג אותו! אני הילר, אני לא יכול, אני רק יכול לעשות לך היל. רואה? ככה. או, תעשה לי היל, יופי. או, הרגתי אותו, הופה, איזה סנייפר אני. לא, אני מרוויח גם את הקיל, מה אתה חושב? בגלל שאני עושה לך היל. בסדר. בגלל זה אני אוהב את זה. אוי, ועכשיו שאתה... זה, אני לא יכול לך היל, כן. בסדר, כי אתה בלתי נראה. לא, אז אני גם לא יכול. אוי, הרגו אותי. הקטע להתחפש למישהו זה לא כזה עוזר כשאנחנו כל כך קצת אנשים. כן, ארבעה. אוי, גם הרגו אותי. טוב. תיכנסו, אנשים, תיכנסו, אני חייב להפוך למישהו שזה יעבוד לי, כן. טוב, נהיה גם אני אסנג, אבל גם אני אסנג. לא עובד, מה לא עובד? עובד. טייפי, לא? אוי, מה? כל כך מהר? אוי, הם הספיקו לשגר את הטיל. ה-IP ששמתי הוא נכון, כן? הוא עובד. כן, לי עובד. סבבה. מי שכנראה לא שם את זה נכון. מה אתם אומרים לי שזה לא עובד? עובד מצוין. לקחתי את השרת הזה, כי אין בו אנשים כמעט. אתם תעברו מתישהו בלייב למיינקראפט? לא. אנחנו לא עוברים למיינקראפט. דוד, אנחנו חייבו לשם. מחר זה יום המיינקראפט. רגע? באמת? רגע, מתי זה יום האסלוט הבינלאומי, תגיד? זה אנשים באוקטובר, זה באוקטובר. מה? חודש לפני יום הולדת שלי? תיכנס לאדומה ותהרוג את ראש ביצה. וואט? אוקיי. דוד, הרגע פגשתי מישהו שהוא לא מכיר את זה. רואים אותי בלייב? הזכרתי שאני משחק בזה רק יום היום? כן. מה, מישהו דיבר? נכון, אפשר... דוד, שים את ה... אני פגשתי... זה שכל מי שיש לך בסקייפ, כל 418 אנשים. מה אמרת? רגע, דקה אני מגניב. אני שומע כפול. מגניב. שומע אותי?
כן, חכה רגע, איך אני מכבה את זה? כן, עכשיו פה, וואי. איך מכבים את זה? לדוד, אולי. לא, איך מכבים את זה? לא מכבים את זה. לא, עכשיו ילחמו זה כאן. מה, עכשיו חמוד את זה? שמע, שמע, הוא שומע את זה פעמיים עכשיו, תוך כדי גם. אני יכול פשוט להמניח את המשחק לגמרי, אבל אני לא רוצה. הנה, וויס, וויס, הנה. לא, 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 לא רציתי שתגלה את ההגדרה. יוסי. לי יש עוד חודש. יום הולדת. יאו, שמונה שעות אתה מסתיים. איך? למה אתה מספר לנו את זה? אז אוהב שקשוקה כאילו? הנה, סטיגר גם אוהב למצוא צביצים, סטיגר. מניאק. איפה כולם? רבים מתקמפרים מסריחים. איפה מתקמפרים? לא כולם יותר טובים ממני. זה מפה ענקית. שמתי לב. די פוטרס זה משחק טוב ללייבים. כן, משחק הכי מעפן. לא, אבל זה כיף, זה משוגע כזה, זה כמו באטל פיל. וואי, כבר רציתי לעשות לאודאוט, משהו מעניין. אוקיי, נתקין את זה לאט לאט, זה יורד בדקות, אני מקווה שזה יוריד לתוך הסט. אני לא יכול להפוך לבלתי נראה עם הדבר הזה. או, אני נשרף. לקחתי את התיק, מה אני עושה איתו? אתה צריך לרוץ איתו לבייס שלנו. איפה הבייס שלנו? איפה שהתחלנו. אני לא זוכר איפה זה. זה מכוון אותך כאילו. אני צריך עזרה. רגע, אני אעשה ספאון עוד 5 שניות. נראה לי הגעתי לבסיס האויין. אתה אמור לרוץ לבסיס שלנו. אני משחק איתי, סטינגר לא משחק, הוא מדבר בעיקר. ואני מגה נועם, אתם רואים אותו כזה, בטאב. מגה נועם. דוד, דוד. מה? אני כאן, אני כאן, איפה אתה? זה אתה עם התיק? לא. אתה מה אתה? לא. גיליתי שאי אפשר להפוך לבלתי נראה כשהתיק עליך. היי, למה יש לי לאגים? הנה זה מכוון אותי, נכון, למטה אני רואה. לא, זה מכוון אותך. אוי, עקבו אחריי. תודה למי שעקב אחריי, אני לא יודע מי זה. אוי, פשוט. אוי, זה... יודע מה, גם אני עכשיו אהיה ספיי. תודה למי שעשה פולו. מישהו עושה פולו, מקבל את... למי... שיניתי את ההגדרות שיהיה אפשר לתרום... רגע, זה אתה, לא? לא, זה יהיו איתנו. מילאתי את ההגדרות שיהיה אפשר לתרום... יהיה אפשר לתרום שקל. מה זה אפשר לתרום שקל? לא, אפשר. פעם היה רק 2 אפשר לתרום. פשוט לא ראיתי שאפשר לשנות את ההגדרות של זה. אז אחרי הכמות הכי קטנה... הם ניצחו. היי בופי. חושב שזה תומר? לא, לא, אנחנו ניצחנו, סליחה. לא, לא, כן. איפה אתה? תגיד שלום. לשי. שלום שי. שלום שי. איך שמים את ה-IP? אתה לוחץ על... כשאתה רוצה להצטרף לשרת, או לחפש שרת, משהו כזה, אתה הולך למועדפים, כאילו פייבריטס, ואתה שם שם את ה-IP, וזהו. אוי, הרגו אותי ב... אוי, מישהו דקר אותי. וואי, הייתי צריך להיות זה. רגע, יש כמה אנשים? אוי, התחלנו לצבור פה תאוצה של אנשים. כן, כן. תודה לכל מי שצופה. רגע, בוא נראה כמה צופים. אני אגיד לך, 43 49 קדם לי. שלי יותר טוב, שלי יותר גבוה. איפה התיק? שם. אתה אופטימי לפחות. אני עוד לא התרגלתי לזה ש... אופס. למה אני נוב? למה אני נוב? איפה סטינגר? הנה מגנון. מישהו סכן טלפורט. נראה לי אנשים משחקים ותוך כדי רואים... מה אני עושה, וככה הם יודעים איפה אני נמצא כל הזמן. כן, אז אוי. בגלל זה הורגים אותך. יש מצב. לא, עכשיו התאבדתי, אבל זה משהו אחר. רגע, אנחנו צריכים לתקוף או להגן? אנחנו, זה גם לתקוף וגם להגן. אחר, אני נשרף. אני נשרף. היי. פאק. אני נוב. טוב, ככה לומדים. כולנו היינו נובים מהפשע, נכון? לא. דוד ימלך, תודה רבה. ארבע. לא, אל תהפוך לסקאוט, הוא מהיר, אבל אתה לא רואים שאתה לא... אתה לא רואים שאתה לא סקאוט? למה? למה לא להפוך לסקאוט? אני משתמש בזה בעיקר כי זה באחד. זה הכי, יותר קרוב לי. הפכתי למשהו אחר. הפכתי לפיירו. למה אמרתי את זה? יופי, גם תצק את המספר אשראי וזהו. כולם יודעים שאני פיירו. אוי, שיט, מה זה? אוי, נו, לאיפה קפצתי?
אני לא מכיר את המפה הזאת. למה אני כל הזמן הולך מפה? דרך אגב, הצבע הכתום הכי יפה כאן. כתום? זה אדום וכחול, לא? חשבתי שאני אהיה בארץ בהם. איזה כתום? הופה, הופה, הצלחתי להרוג מישהו. אני אופי רצח. איך מחליפים פה דמויות? אוקיי. אני אהיה עכשיו, אני אהיה, אני אהיה. בוא נבנה מכונה, יאללה. אני אוהב לבדוק מכונות. כן, אז זה יותר הכי קשה להשתמש בו נראה לי. אז זה עם המכונות. היי, אני יודע. וואו, מה זה? אה, ניצחנו. כן. הופה, כי אני הרגתי אחד, בגלל זה ניצח. ראית? מקום שלישי אני. אז כאילו מנצחי רק על זה שהורגים אחד? דוד, איפה דני? דני לא משחק טים פורטרס 2. הוא לא אוהב את זה, למרות שהוא אף פעם לא שיחק ו... הוא אומר שזה הגרסה המפגרת של... של איך קוראים לזה? של... קונטר סטרייק. היי בופי, איך אתה להוסיף אותי? אה, זה פרוגי. פרוגי, אתה משחק טים פורטרס? היי, דוד, come to blue. יש כאן אנשים עליי שמשחקים טים פורטרס. יאללה, תצטרפו למשחק, יאללה. תורידו את המשחק ותבואו. מה ה-IP? ה-IP רשום. או, מישהו אותם פולו, תודה רבה. למה זה לא רשום לי? לא, זה... אני רואה עם דיליי. אני שונא את הדיליי. אני אסתור פה פגר. בוא נעשה את המשחק, בוא נתרכז. אוי, להגיע. אני אקח את התיק ואז אני אנצח. מה, איפה התיק? מישהו קמפר פה נראה לי לקח את התיק. לא, התיק עוד לא לקחו אותו, הוא עדיין כאן. אה, הוא עדיין... אז הייתי פה ליד, למה לא לקחתי אותו? לא, אתה צריך למצוא אותו, זו הבעיה היחידה. אוי, מישהו... אוי, מישהו מנסה... אה, לא רגע, זה הקבוצה שלנו, נסה תיתן אותך. או, תודה, מישהו עשה פולו! או. שיתורגים אותי, אני צריך עזרה. אוי, אותי יורים בי ואני לא רואה מי זה. משהו. מגנום? איך מגנום? הוא הפך, הוא הפך בטח איזה. זה מתחזה? תראה עליו. מגנום הרג אותי. מגנום! לא! תקולל. איך מגנום הקבוצה? רגע. תגיד, מה הקטע? אה, הבנתי למה. כן, באמת הרגתי אותך. שמלא סטרימרים משחקים ארק סורבייבר. אה, כי זה משחק אופנתי עכשיו. כל פעם יש משחק באופנה ככה. דוד, אני... דור... בהאוטות. טוויטר, בהטוויטר. בהטוויטו. כי אתה לא טוב במפה הזאת, תחליף מפה דוד. לא, לא, אם אני לא אתרגל לזה בכוח, אני בחיים לא אלמן. כל ההודעות. יא, אני ביצה. אלא בוא נלך לשם. Where you know? לא תגלו. אני לא... יש לי לגים פתאום. אבל הוא לא מת. לא, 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 לא. רציתי לשים קלוק כזה שאומר כמה זמן אנחנו בלייב. לא שכחתי מזה. אני אמור ללכת לשם, נכון? רגע, אתה רק אחת התיק הכחול? לא. תיק פה. אה, הוא שמה. אוקיי. או, הייתי אמור לעלות על המשטח ההוא. הוא נלך על זה. לא. אוי, מישהו מנסה לראות בי. פאק, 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 אני מת. בום. אני עולה באש, אני עולה באש. פגעת בו? זה מה ככה. פאק, לא, די. למה? דוד, נראה, אתה מתגייס? אני מתגייס ביום שלישי. כן. נעבור קבוצה. קבוצה האדומה. אה, לא, אי אפשר להיכנס. איך אנשים רואים איפה אתה נמצא בלייב, יש דיליי בין המציאות ללייב. לא, אבל הם קלטו את השיטה שלנו. יש בזה משהו. יש בזה משהו. אבל בערך, בערך, יש כמה שניות של דיליי. מצליחים לנחש. זה לא 5 דקות של דיליי ומשהו כזה. No more follow me. איפה הוא? מי זה? פופקורן זה לא זה? פופקורן? נו איפה פופקורן? הנה. נו מה זה סטורים מוקדים לפופקורן גם? בכוונה תוסיף אותי כבר. אה, תוסיף את פרוגי. אני קצת תקוע בתוך הזה. חכה רגע, אני אוסיף אותו. כן, אבל אני מנהל השיחה, אני צריך להתקשר אליו. רגע, חכה שנייה, אני אכנס לתוך הבייס. פאק, נראה לי הרגו אותי. רגע, שנייה, אני... פרוגי זה בשבילך. מה? אה, אוקיי.
מה קורה, סטינגר? הורדת את המשחק? לא, יש עוד זמן, 27 דקות. סבבה. רגע, אז מתי היית פה? מה, אני מתאר אותך. היי, מה קורה, פרוגי? אתה מסתכל בזה? עד כמה? עד 5? חמש ו... אתה לא תספיק. תכף לזה שנייה וחצי להוריד את זה. פרוגי פה! פרוגי, MCIL, W... אומייגאד! מה? כל כך עתיך! אתה הומו! היי, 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 מי שמדבר? בסדר, סליחה. תמות! פאק, למה עשיתי את זה? שתי נעודים, אחרי מה שסיפר בך היום, שתי נעודים. מה? יש פה עוד מישהו ש... תיק, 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 אני צריך את התיק. דוד, אתה לא תהיה בפתיחה של הקניון החדש. איך אתה יודע שיש? אוי, לא! לא, באמת יש בנהריה פותחים את הקניון ארנה. ארנה, כי ארנה זה מפחיד. תן לי אופי פה. אני עכשיו שמעתי את ארנון שוונצנגר. כן, יש מה. דומה, דומה. לא, אבל זה דני. נהפוך. אוי, הנה יותר מהיר. כמעט עוד שזה דוד. סתם. זה סיבוב מוזר במקום... אני לא רגיל למפה הזאת בכלל. ואני גם מדבר תוך כדי, וזה עוד יותר מגודל. אני מנסה גם לקרוא את הצ'אט תוך כדי שאני... הצלחתי לעלות. אני הולך לנצח. הופה. אפקנון, פוקפורן, הרגו מישהו. פגעתי. נדיר, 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 נדיר גם... מדיק, מישהו? כי אני גר בנהריה. אני קצת לא מדיק. אני צריך עזרה, אני צריך עזרה פה. איפה אתה? אני פה, איפה שהם עולים עם הדבר הזה. אני גם שם, נוספת. לא, אני יודע, כי אני שם. מישהו שירפא אותי. אני מרחם עליך, תגיד איך אתה עושה לנפש באילת, יא אתה יודע, נפש אצלי זה הכי כיף. זה כיף, בוא לך מה... ניצחנו. אבל איך בוב נוסע לשם? הלו, ניצחנו? לא, הפסדנו. אני ניצחתי, אני לא איתך בקבוצה, איך הם מחליפים בקבוצה? למה החלפנו? קוראינו בקופסת הביצים, תפסיקו למות, תפסיקים. אני מנסה, אני מנסה, זה לא קל. היי, למה אתה יכול? נועם, we are pros. יש את הדבר הזה, זה לא בדיוק ריקוד. ייי. מה שעה? מה שעה? רבע לקופי. רבע לחמש. טוב, נו. אתה יודעת בערוץ שיש לך לייב בחמש? כן. אוקיי, זה קצת בעיה. אז תעבור ללייב שלך ואני אסיים טיפה אחרי זה. ואז אני אעביר... אז תגיד, תעברו ללייב של נועם, כי הוא מגניב, ואני אוהב אותו, ואני רוצה שעשו לו... מה? אנחנו אמורים להגן על התיק, נכון? אך, לא, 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 לא. אוי, מישהו מנסה להרוג אותי ואני רוצה אותו. בואו, זה נשמע כאילו לא נשים את הרשם, בואו. לא, הוא לקח את התיק. אוי, שיתרגו אותו. זה פדופיד או משהו? זה אנס מנומס? אוי, התיק עליי, מה אני אמור לעשות איתו? אתה אמור לרוץ איתו לאזור של הטיל. איפה הטיל? אני לא זוכר. זה לא מראה לי גם. בכוונה, כי אתה... כי אם יגלה לך איפה אתה תגיע לשם בשנייה, אבל תסיים את המשחק. אחד שלכם, יהיה גיבאווי. כן, יש גיבאווי של טים פורטרס. יהיה... יפה, יפה, אהבתי. נכון, אני עושה גיבאווי על לואודאוט, יותר מגניב. או, מישהו עשה פולו, תודה רבה. למה אני לא רואה את הפולוים? אני שונה אותם. הם בעיקרון זה לא מופיע יותר הביצה, עשיתי שזה יופיע למטה. דוד, דוד, מישהו שואל איך שמים את הסרבר, כאילו, שמים כמו דרג. או, שיט, שיט, שיט. איך שמים מה? איך שמים, כאילו, הוא רשם שמים כמו דרג. הנה, הנה, זה עובד, תודה שעשה לי פולו. הנה, זה מופיע. דוד, חזרנו להיות ביחד. יופי. מופיע כשיש שוקבים למטה בצד שמאל. וכשתורמים מופיע בגדול באמצע. איך הסרבר תפס חיים פתאום? ברוך הבא לקופסת הביתים. קופסת הביתים. איך זה כזה, שיר כזה, אם מישהו יספיק לו? תגיד, קרטון הביתים, לא קופסת הביתים. אתה יש מקומו פדופיל פסיכי שעושה ביתים של ילדים. בסדר. אם זה טעים. אוי. לאמבה בליווי. לאמבה בליווי. אוי, שיט. שיט! אתה עומד מאחוריו, אתה נהיה בלתי נראה, איזה גאוני, וגם אתה נשרף. בסדר, רציתי למרוח. למה הוא רוקד? למה אקסי רוקד? זה לוחץ על ג'י, סתכל, סתכל גם, אני יכול... אני יודע, אני לוחץ על ג'י, אבל אצלי אין לי את ה... אתה יכול לבחור מה לשים שם, נכון? לא, זה פשוט הוא אמור לרקוד. לא, לא, הוא לא עושה ריקוד אצלי הוא עושה משהו, לא יודע. כל אחד זה משהו... כן, נו, זה היה פיוק. קוראים לזה גניחה, מה? פשוט, אני סוף סוף. סוף סוף, אני סוף סוף. צרפתי.
אה, פוקפורן, פוקפורן, לא להרוג אותי, אה? איך שמים טרה? מה? איך שמים טרה? נשרפתי. בוא, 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 תבטא איך שמים באים לעולם. איך שמים את ה-IP? את ה-IP, אמרתי, אתה לוקח את ה-IP, אתה... כשאתה שם להיכנס לשרת, זה... פליי סרבר או משהו כזה, או... או סרבר, אני לא זוכר, סימן קטן כזה. אתה כותב שם עד פייבוריט, להוסיף כאילו מועדף, ואתה שם שם את ה-IP. אופו, סוף, סוף, סוף. אוי, שיט. ואם לא, יש... כמה פעמים שם על התיק שלי? הלו, זה התיק שלי. לא, שיט! למה אני לא מצליח לעבור? תמיד נתקע במישהו. הורי גנובים כמו דבר. יש לך דרוביליטי על זה. תכלס, תכלס. שמת לב ש-EGT הזה הוא ממש OP? EG מה? יש ממש... אה, EGT הוא סתם שם. אני יודע, אבל הוא ממש OP, והוא הורג אותי כל שנייה, וזה מעצבן אותי. הוא איתנו בקבוצה, איך הוא הורג אותך? הוא? אה נכון, אז לא EGT, איך מי זה? אה הנה, הדביר גיימי הוא משהו. למה אני בא מפה כל הזמן? מה יש לי מפה? Let's teach IL. נועם. מה זה השמות האלה? נועם. לא יודע. מה? אתה חפש בשניצל? אני מלך השניצל. אני אגל ים שניצל. ים הוא שניצל, אבל לא... בגללך היית אוכל איזה פעם ותלונן לי שאתה... אז מה ממש טוב, אני שניצל והוא לא. הוא לא תלונן. היי אישי. סדנו. לא, זה הכל בגלל שהייתי בקבוצה הכפולה. אה, לא, ישבנו. תדגים לו, הוא לא מבין. מה לא מבין? אורפי פירו, הורג נובים כמו דווי, תדגים לו, הוא לא מבין. אני לא יכול. יהיה באמת גיבורי? איזה גיבורי? הוא אמר לך בצחוק. לא יודע בצחוק או לבכות. אם עוד השתיים הוא משחק חינמי. ה-IP מופיע למסך, נו. אני לא יכול להפסיק למות, אני נוב. זהו, סיימנו, עברנו לשלב ה... התקדמנו בשלב. איך קורה? בבקשה למיינקראפט. אז למה אתה בא... רגע נועם! אם אנשים רוצים שאני אשחק מיינקראפט ולא במשחק הזה, אז למה הם באים בכלל ללייב הזה? כי משם עליהם. חבר'ה, נועם זה www.twitch.tv/מגנועם. רגע, אתה גוגול 121, לא? מי זה גוגול? אז למה אתה לא אופי? דקה אני אעשה לך. לא, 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 אל תשים לזה, אל תשים לזה אופי. למה? כי זה לא המשתמש האמיתי שלי, זה אחד כזה שאני... אתה לא רוצה שם אופי? דוד ירח, איך תורמים? יש כפתור תרומה למטה. אתה מגלגלת, אתה הולך למטה, כתוב... פוגי, קיבלת... כן, ראיתי, ראיתי. כתוב לתרום כדי להציל כלבלב או משהו כזה. רצו לפרסם קישורים! נכון, זה המובות. אה, הוא עדיין פועל, שכחתי. שכחתי להפעיל אותו. הוא מתחבר אוטומט, מה זה? רגע, מה לקחת? איזה צבע? אני עשיתי רק... אנחנו לא ביחד. אי אפשר לעבור. לא, אי אפשר. זה לא נותן. לא, תפוס. או, מישהו נתן פולוור. תודה רבה. תודה רבה לפולוור החדש, אמרתי. פולוורים, בוא נתרום כסף. תרמו כסף לדוד קיוב. צריך כסף. רגע, התחלנו? לא התחלנו. כן, נראה לי לא יודע. זה לא מוריץ זמן לאחור. מה זה המצב משחק הזה? רגע, סקט, הקדשה לירין האח אם יעקו בך מוסטה. זהו. או, הנה, הנה עכשיו. מה עושים פה? מה אני אמור לעשות? דרוך על כל מיני מקומות, הנה, הנה. מה? אתה אמור לדרוך על כל מיני צ'ק פוינט שם. איפה הם אבל? איפה הם? פה כלום. יאללה, אני אחליף את הספיי אבל. יאללה, אני אחליף ל... אפשר עוד לעבור קבוצה? חבי, בוא נתאבל. מי רוצה קובה חומוסטק? קובה חומוסטק, קובה חומוסטק. קובה חומוסטק? מה זה קובה חומוסטק? בגלל זה בגלל זה הקדשה. תראה איך שמים את ה-IP, נו... אלה, אם איך קודם את ההודעה? טוב, אני אראה איך שמים את ה-IP, חכה רגע, אני מתנתק מפה. נו, אתה רוצה? כן, נו. אולי יש הרבה שרוצים להיכנס. פשוט... דוד, שאלו אותך עם הכסף של התרומות אם אתה קונה ביצים. ברור. מה נקנה? הנה, להצטרף לשרת, אתם הולכים לסרברס, פה, לוחצים על זה, הולכים לפייבריטס, אתם לוחצים על add הסרבר, פה, ואתם שמים פה את ה-IP. וזהו, add this address to favorites. מוסיף את זה, עושים refresh, והנה השרת.
עכשיו נכנסים אליו וזהו, אני נכנס. Oh, Mikey, you're so fun! You're so fun, you blow my man! Hey, Mikey! מי זה כותב את זה? אני לא רוצה אפילו לדעת. אוקיי, גם אני. טוב, אני כן. שיר ג'ה... שיר ג'ה... קבוצה... קבוצה כחולה... שיר יגואר פרו-אייל? מספיק עם השמות הנובים האלה, פרו-גיימינג אייל. די! אנחנו נגד... אנחנו... שתי סופרקראפט. אנחנו נגד ששמות נובים. מה קורה? נירפטר 2002? אוי, שצייראתי. לאן אני צריך ללכת? למה לא כתוב? למה אין מפה? היי, בוא לפה. היי, מה שעה? אוי, שיט הרגעתי. הרגתי מישהו. לא, זה היה אני. מה? היי, אני נשאר לך הרבה חיים. הרגתי אותך? כן, לא רציתי, אתה לא רואה בצדים מלמעלה? לא, אני לא מסתכל שם. לול. נועם, תלמד אנגלית. שמעת נועם? מה? לא, אי מה זה. עדיף משלך. לא יודע, מישהו... מה זה נועם תלמד אנגלית? בוא נראה. תגיד לי מה אמרתי לא נכון באנגלית. אני 5 יחידות. ככה אני מבלט ימיי לפני גיוס. אוי, שיט, מה עשיתי? אולי אני אעשה עוד לייב קודם אחר. איזה סרט יוקי פטיק. מתחשב שאני אקח הלייבים. דוד. דוד, תעשה לי ביצה. אתה מודע לתהליך? טוב. אנחנו מפסידים או מנצחים? לא הבנתי. בינתיים אני מוביל. למה לא מת? למה לא מת? לא ראיתי אותם. למה לא מת? למה אז אתה? שיט. נינו. למה נינו? למה אני אשחק בזה רק... אתה סקראבי קוקו. אוקיי, לכל מי שהגיע עכשיו, אני אשחק בזה רק יומיים, אוקיי? אז בבקשה לסלוח לי. בוא נראה כמה צופים. אז תגיד את השם נכון. איזה שם נכון להגיד? אוי, 68 אנשים צופים. תודה למי שעשה פולו. ובורא מחזיר. אז תגיד את זה. למה אני לא יכול... עשר הפולו ומחזיר כאן, אני מגניב. אי אפשר, זה לא עובד כאן. עוד 15 שניות אנחנו מנצחים. מה? מאגב? דוד, מתי? הוא בא לי מהגב, הוא לא מתבייש. לי יש הכי... הכי לא חרוש. מולטיליגה אולטרה מיינקראפט HDIN. זה... מה? אמרתי את זה נכון, זה לטסטיץ' IL. מה, אז... בינתיים בלי טוטו ממך. לטסטיץ'. אוי, אני רגיל יכול... אוי, תודה למי שעשה פולו, תודה רבה. ילד, אתה אומר את זה, אני לא רואה פה אנשים שעושים פולו. אני כן. הנה עוד פעם, תודה רבה NG Gaming Live 2. איזה שם. תגיד, כמה זמן יש לה... אוי, לסטרים דיליי? כמה שניות אמור להיות? אוי, שיט, לא 20 שניות. הנה הנה, דבי דבי אה, הנה, ברוך הבא לקופסת הביצה. נו, רואים את זה בצד וגם בקושי קולטים את זה גם. נתקע לי המחשב בגלל זה, אבל לא נורא. פשוט התקשר לפרלמנט, הוא מעניין, בוא ננחש מי זה ביחד. תומר. רגע, הוא לא שומע את הלייב. אוקיי, אוקיי, זהו. תומר בלייב, ראיתי אותו. סתם לא יודע. מי מרביץ לי? בוא לפה. מה אתה עושה? Let's touch IL. אך, מי זה? מה זה? ישו חזר. מגניב. אך. בוא לפה. מת, יופי. אה, למה לא רואה את הלייב שלך אתה? הלייב? רואים אותו, לא? מה זה לא מראה לי? אה, זה לא מראה לי את זה, מה? מה, אני רואה שזה עובד. אתה מסתכל? לא, זה לא. זה מסתכל דרך הטאבלט. אה, עכשיו זה עושה רפרש. אני רוצה לתרום! גם אני רוצה שתתרום! אתה צריך ללחוץ למטה, לכפתור. יש כפתור למטה, תרומה, כתוב כדי להציל כלבלב משהו. לא, אמרתי, אולי כלבלב ינצל, גור כלבים ינצל. לא, יש לי לאגים, קשה לי לשחק ככה. אני מוצץ לי לעצמי, מוצץ בוכים מוצץ, מה? אוי, נו, העתק של אפס. יש לי לאגים, משהו לא נורמלי. בוא נחכה שזה יעבור טיפה. אני רוצה קומבט ארמס. לא אני. מישהו מתחיל לראות זה? טוב, הצלחתי להביא די יחסית מספר מכובד של אנשים למשחק. אני לא יכול, לא מרשים לי ואין לי כרטיס אשראי. אה, אז לא, אם לא מרשים לך... זה חינם, צריך כרטיס אשראי. מה? רגע, אני הייתי אדום. אה, יש את הסנייפר המגעיל הזה שם. אוקיי.
דוד יתותח, תודה, למרות שאני די נוב פה. זה לא הולך לי טוב. נועם, לא בא לי נגדך. רגע, שנייה. מה אתה נסק? בגלל שדוד עושה לייב, החלטתי לאחר את הלייב שלי, ועשר. איפה הסנייפר? הייתי אותו, היה שמה. או, הנה הוא. איפה הוא? שלום דני. פאק. מתתי והפסקנו. למה הזמן שאני חוזר ללייב? ביי דני. נגר. דוד, אני יכול ללמוד איתך איך להיות פרו? כן, אני פותח בית ספר לפרויים. דווקא רעיון טוב. בית ספר יקר, אבל אפשרי. כן, דוד, אני רוצה לתרום, אבל אני לא תורם למי שאני לא מכיר אישית. למה שאתה תתרום למישהו שאתה מכיר אישית? תראה, יש בזה משהו. כאילו, יש אגודות שתרומים להם כסף. ואני מצליק גורי כלבים, אז זה לא סתם. או! תמות! פאק, לאגים, לא עכשיו. מה זה כל הרעש הזה? שולחים לי פרטי שדוד אח שלך מצחיק. לא, הוא משוגע. לא, עוד פעם אנחנו לא טובים בקבוצה דוד. תעשה לייב כשאתה משחק מיינקראפט. לא, אני אין לי כוח למיינקראפט. הנה, עכשיו אני עוד 10 דקות. אוי, שיט. אני כאן, אני יודע שאני כאן. זה לא, אני לא רואה את זה. או, חזר לי לראות. או, תמותו כבר. דוד תהיה סנייפר. והסנייפר זה מסנייפר. לא, לא זה מסנייפר. שיט, תרידו אותי או משהו. עזרה, עזרה פה. אני קצת לא איתך בקבוצה, אז... לא, לא, אני... טיפ ציפונת ביח. דוד, יש סנייפר, טוב, זה משמם, אני הולך, ביי. יש מקום במשחק? כן, יש מקום במשחק. יש מלאנט. אני עוד כמה דקות מסיים את הלייב? לא, אני לא צריך לייב עכשיו. דוד, יש לאגים בין הכל למשחק. כן? כן. טוב, בכל מקרה אני מסיים עכשיו. למה אתה משחק במשחק הזה? כי זה כיף? לא יודע. וכי הוא פה. כן, לא, אני לא פה. בעיקר כי זה כ... אוי, מי זה פה? מה זה הרעש הזה שיש פה? איזה רעש? אני לא שומע שהוא רעש. איפה מישהו? איפה הוא? פאק, אני שונא את הסנייפר הזה. לאק. אני עוד אנקם בך. מה? שמע, אני שורף מישהו שם והוא לא מת. מה, האיפי מופיע? האיפי מופיע בגדול, למטה. מה הבעיה? הוא איתי בקבוצה, אופס. אוי. אני פרשתי ממנו ממזמן. אל תסיים, תמשיך, זה כיף. אני לא יכול, אין לי זמן, אני חייב ללכת. אך, לא ראיתי אותו, לא ראיתי אותו. לא ראיתי, או, הרגתי. טוב. ביי דני, תהנה. ביי ארנולד שוורצנגר. מוסרים לך ביי ארנולד שוורצנגר. ארנולד שוורצנגר. תקשיב, חבר שלי מוכר נשקים. בגדים מאוד טובים, יותר זול מהסטים שווה לך. לא, אני לא קונה פה כלום אדם. יש לי בעיה אינטרנט, אבל אני תורם 30 שקל. או, אני אשמח. ואתה תהיה התורם הכי גדול, נראה לי, במשך כמה שנים, כי לא נראה לי שמישהו יתרום יותר מזה. אחה. אוי, אוי. די. או, אני מת. להגים. אה, דווקא לי אין להגים. זה איסור מיילוקימון, מה? מישהו שם... זה פייסקאם, היי דוד. מישהו שם מה? יש לי בעיות באינטרנט, אבל... כאילו מה הגענו אז? יש לי בעיות באינטרנט, אני לא רואה את הלייב, ויאללה בוא נתרום 500 שקל. מה? לא, הוא לא אמר שהוא לא רואה את הלייב. הוא אמר שיש לו בעיות אינטרנט. אבל זוכר הוא רואה את הלייב. הוא רואה את זה בדיליי. מה, שרפתי. רגע, אתה שומע את הרעש הזה? לא. איזה רעש אתה שומע? לא יודע, יש רעש. במשחק? כן. אתה שומע את זה, נכון? לא, אני... המשחק של המושתק. כן, הנה, אני שומע את זה. Let's teach IL. מה זה השמות האלה? אופה, אני בינתיים מקום ראשון. אני תורם 10 אגורות. ניסיתי שיהיה אפשר לתרום 10 אגורות, אבל זה לא נותן לי. אתה חייב לתרום מינימום שקל. יש דווקא אפשרות, תתרום 0.01... בוא נמליך את המשחק.
אם אתה לא מכיר את השלום. לא, אין אפס, אי אפשר. נועם, נועם. זה ראיתי את הסטינגר. כן, זה סטינגר אפשר, כי יש לו תוכנה אחרת. נועם. כן, כן. השעה 5:05. נכון. טוב, אז הוא מסיים לקח עוד כמה דקות. אוקיי, הסבים שלך היו עצובים. כן, אין לי בכלל סבים. אני מסכן גם עוד בבודד. תעשו לי סב. מה? רגע, בוא נראה. עכשיו לא ישמעו את המשחק בכלל. כל בנה מכונה מול הבסיס. וואו, אתה לא טוב במשחק הזה. לא, פשוט יש לי לאגים ו... כן, אני גם לא טוב, אבל כרגע ממש לא טוב כי יש לי לאגים ואני שומע את הרעש המעצבן הזה. אני אנסה... הופה, הופה, בואי, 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 נשרוף את כולם פה, הופה. וואי, בואי נשמע, נוגעים פה לאללה. דוד, תעשה סרטון סטאפ. מה? כמה זמן אתה ממשיך? אה, סטאפ. סטאפ, לא? סטאפ. הוא פשוט קשר לסטאפ. כמה אתה... מה אפשר קודם? הרווחתי 5 קילים ב-3 דקות. רגע, מה אפשר? וואו, אתה לא טוב, כן. דוד, תעשה סרטון. כמה זמן אתה ממשיך? אה, אני אמשיך עוד 5 דקות, 10 דקות בערך. לא יותר מזה, כי אני חייב לזוז. ואולי מחר אני אעשה עוד אחד, יום לפני גיוס ככה. למה אתה מבאס לסבי? חבר'ה, רוצים לשמוע עובדה משעשעת, למרות שקטן אתם עדיף. די, זה לא עובדות המשעשעות שלך, זה לא משעשעת. לא, לא זה, אני אדבר על זה שמעתי. אתה ידעת את זה שבנות לא יכולות לשמור סוד יותר מ-24 שעות, יותר מיומיים? זה אני אבדוק את זה אחרי זה, אני אחזיר לך תשובה. אמא, אמא. יש לי סוד לספר לך. אל תספר, אל תספר כלום לאמא שלך. כלום, היא תספר את זה לחברות שלה. כן, אני יודע. וואי, נו. אתה לא מצליח לו, כבר אנשים. וואי, אני... די. מה, כל הפרויקט בקבוצה השנייה, אני אמר לה... כן, אני רואה. שיעשה טים בלנס. לא, אחי, תעשה מסיבה לפני גיוס, עזוב משחק. בתוך שור מפלדה, תחתיו היו מדליקים אש כך שהאדם בפנים היה נמס למוות, והצגות והזאת שלו בפנים... טוב, שקט, שקט, אני רוצה להגיב פה לאנשים. עשיתי מסיבה לפני גיוס. אוי. הלייב זה משהו אחר, זה לא קשור, אני סתם צריך לתת לי. אלכס, סוף סוף לייב יותר מסטינקר, יותר טוב. מה? פנים מאחורה. בהצלחה בצבא, תודה רבה. כולם כבר משעמים? מה? משעממים. הוא לא כתב משעממים. אני פרו. עממים, כן, משעמים. לא, משעמים. טוב, אז תתרגם את זה. חסר מם. משעממים. דוד, יח, בלב. כולם יח בלב. תודה רבה. סבבה, אחי, אין בעיה, דאגתי. לא, חושב שאני עושה לייב באמת במקומי. לא, לא, לייב זה בזמן הפנוי. או, או, אנשים יורים עליי, אני לא רואה מאיפה באים. מישהו רוקד פה קונגה באמצע כל האקשן, איי! לא. קונגה. ככה קוראים לזה, זה קונגה. כן, ראיתי, זה קוראים לזה, נראה לי קוראים לו נופמן. קונגה קוראים לזה. לא, לא, איך קוראים לו. יאה, לראות, אופה. הרגתי כמה. לא בדיוק, אני טוטו, אני טופ רואה ממך. הרגתי, הרגתי 2 נראה לי. אוקיי, רגע, איך... הרגתי 5, בבקשה. אם כולם פורים ועומדים מולי ואני בסוף אחד אחד. טוב זהו, מסתיים, אני אסיים את הלייב. דאגתי שלא עשית מסיבה גיוס, יא מצחיק. אני הורג אותך, דוד, תמשיך בבקשה, את הסטרים, אתה בין האהובים עליי. לא, אני אעשה מחר עוד סטרים, אל תדאגו. אני חייב לזרוץ פשוט. נדפק לי הפלאפון. טוב, אני יוצא מזה, אוקיי? מצטער. תעשה מסיבה של צפה ביצים לפני הצבא. הסמלים מצחיקים. דוד המלך, תודה רבה. הצילו אותך. מי? לא. לאן אתה מתגייס? אני לחיל האוויר מתגייס. אני הנדסאי של חיל האוויר. טוב, יאללה, ביי, אני הולך, כדורגל. בהצלחה לך. ואני זזתי, מקווה שאהבתם, אתם יודעים, לייק. תעשו פולו, יש לכם למטה כפתור. ויאללה, נתראה בלייב הבא. להתראות.